לילי! היא שכחה אותי! דיסבי שלי! בסדר! כי תהיה נחמד אם יהיה סדק שיופיע מיד! דיסבי! דיסבי! ארור הקיר אשר אותי רימה! הקיר אמור להחזיק עליך? לא. דיסבי צריכה לשמוע כי המשפט ארור הקיר הוא משפט הכניסה שלך! תרופות שמעת הכותל את הנחותיי! איפה זה שאוהב? האם עוד את קולי תכיר מבעד הקיר? כן! זה קולה! נשמעת יכולה! אתה לחוץ! הורינו אשמים! לאבותינו מתנגדים! בינינו מפריטים! תשביני מבעד החור שבקיר! פה! האם נשקת סדק לא אותך? פגוש אותך להדגירו של סינוס הקדוש! מינוס! כל הקיר סיים את תפקידו,